1-1-1. החיות רווקות, שהיו פרוטסטנטיות אדוקות, ושמן היה פון זרבן. אחת הייתה מגדה, והשנייה קור. אני כותבת באותה להיסטוריה ויזואלית של ניצולי השואה. התאריך ה-11 בפברואר 1997, שם הניצול ירוחם אלזס, שם המראיינת מרים פרל, בעיר רמת גן במדינת ישראל בשפה העברית. אני מרים פרל, מם רייש יוד מם, פי רייש למד, עורכת רעיון ב-11 בפברואר 1997 עם מר ירוחם אלזס בביתו ברמתכן רמת גן במדינת ישראל בשפה העברית. הצג את עצמך בבקשה. אני עם ירוחם אלזס, Y-E-R-U-C-H-A-M E-L-Z-A-S, living in Ramat Gan. I'm being interviewed by Mrs. Miriam Pearl. Today is the 11th of February, 1997. I was born 1934 in Rotterdam, R-O-T-T-E-R-D-A-M, Netherlands, and was freed by the Russians from Terezin in 1945. מהי תמונת הילדות הכי מוקדמת שאתה יכול לזכור היום? עמדתי על מרפסת בחזית של הבית שהיה לנו אז, והסתכלתי ברחוב, שמעתי, אני חושב, זה היה לקראת ערב, שמעתי מוזיקה מאורגן רחוב בהולנד. אורגן רחוב זה כמעט מוסד. וזה בעצם הזיכרון הכי מוקדם שיש לי. נדמה לי שהייתי אז בן 3. יש לי עוד זיכרון אחד מאותו גיל, אבל זה לא היה בהולנד. אז היינו בשוויצריה בנופש, והכנסתי את היד לתוך אורז רותח. מי היו הוריך, אם תוכל להזכיר את שמותיהם? אבא שלי היה רופא בשם מוזס אלזס. אמא שלי הייתה עקרת בית בשם חירטרדה נטליה אדרסהם. קראו לה בדרך כלל טרי, אני קראתי לאמא כמובן. הם היו הרבה יותר מבוגרים מכרגיל בשביל הורים, כלומר אני הייתי הילד השישי. אבא שלי היה כבר בן 46 כשאני נולדתי, אמא שלי הייתה בת 41. אבא שלי היה רופא מאוד ידוע, המומחיותו הייתה במחלות פנימיות, בעיקר סוכרת, והוא היה ידוע כדיאגנוסטיקן מעולה. הוא ניהל באותו זמן שאני נולדתי, הוא ניהל את בית החולים היהודי ברוטרדם. מי היו אחיך? אם תוכל להזכיר את שמותיהם גם. אחי, הראשון היה סרמו, סל, שבינתיים כבר נפטר בסוף 1990. הוא היה כימאי. הוא היה 12 שנה יותר מבוגר ממני. שנה אחרי זה נולדה אחותי לני, הלנה רבקה, שלימים התחתנה עם סימון דהס, שבינתיים כבר נפטר. לה היו שני ילדים, שאחד מהם, הבן, נפטר גם הוא. היא הייתה מנגנת פסנתר מחוננת.
אבל המלחמה קטעה את כל ההתפתחות הזאת. אחריה נולדה ברקה, רבקה מריאן. היא נולדה ב-25 והיא הייתה צעירה מדי בשביל להתחיל קריירה. היא הייתה ילדת בית ספר למעשה, כשהיא כבר הלכה והסתתרה אצל מישהו באוטרדם. אנחנו עוד נחזור על זה. היא נפטרה בטרזיינשטט זמן קצר לפני סוף המלחמה, ב-15 בפברואר 45. אחריה נולדה ארנה, ארנה מריאן, שהיא היום יושבת בירושלים, אלמנה לצערנו מאז כמה חודשים. והיא הייתה כמובן עוד יותר צעירה, גם היא הסתתרה. ושנתיים לפניי, ב-32, נולד אברהם הרשל, ששמו נקרא על שם האבא של אימא שלי, והוא גר היום בירושלים. ב-34 נולדתי אני. ב-41 נולד עוד אח אחד, ברנרד דוד, שהיום חי בהולנד על יד האג. והלידה שלו הייתה הפתעה גמורה בשבילי. אני חייב לומר די נעימה. ואני היום איתו אולי ביחסים הכי הדוקים מכל האחים שעוד נשארו. מה אתה זוכר מהבית שלך? איך נראה היה הבית? הבית היה בית גדול מאוד. 3 קומות למגורים. היו שם 2 חדרי מגורים. חדר אוכל. היו חדרים, המשפחה הייתה גדולה, אז היו חדרים לילדים, היה חדר אחד לבנות, חדר אחד לאח הגדול, חדר אחד לאח שלי צבי ולי. הייתה קומה אחת מעין קומת ביניים, ששם הייתה כניסה גם, ששימשה לאבא לקומה לקבלת חולים, לבדיקתם. הייתה שם מעבדה, הוא עשה בין היתר בדיקות קבע בבית. ככה זה היה מקובל, לא היו בעצם מעבדות לשלוח את האנשים אליהם. מתחת לקומה הזאת היה מטבח. ומתחת למטבח, ועוד איזה מין חדר צדדי ששימש נדמה לי מזווה, מתחת לכל זה היה עוד מרתף, ששם היה בין היתר מקום לפחם שהיה צריך לקנות בכמויות, משום שלבית היה כבר אז חימום מרכזי. נוסף לזה גרו בבית מטפלת ילדים אחת ומבשלת, טבחית. הטבחית הייתה יהודייה, גברת פן חלדו. היא הייתה מבוגרת, אלמנה. אני את הבישול שלה לא אהבתי, ונדמה לי שהאחים שלי גם כן לא. אבל ההורים שלי החזיקו אותה, משום שלא היה לה לאן ללכת. לפעמים הייתה גם עוד איזה עוזרת בית גרה בבית, אבל זה אני לא זוכר שהייתה אחת שגרה באמת לזמן ממושך. אז יכול להיות שזה היה מקרה שהיא הייתה זקוקה לאיזה חדר או משהו כזה. הבית היה ברחוב שהיה שקט עד בערך
שנת 39, הרחוב היה שקט מאוד, והבית עמד במעין מפרץ של הרחוב הזה, זאת אומרת שהוא היה מרוחק בעצם עוד מהכביש הראשי. אלא שב-39 התחילו לבנות את המנהרה מתחת לנהר, והרחוב שלנו שימש ומשמש את היום הזה דרך גישה למנהרה הזאת. מה הכתובת? סרבן דקוול, ואת המספר היה, 66. ניהלתם אורח חיים דתי? כן. מסוג כלשהו? כן, ניהלנו אורח חיים דתי, כמו שקוראים לזה היום גם בארץ, דתי. לא חרדי, ודאי לא חילוני, שמרנו שבת, אבא והאח הגדול שלי אחרי הבר מצווה שלו הניחו תפילים כל יום. מתי שאפשר היה, אבא היה הולך גם לבית הכנסת באמצע השבוע, אבל הוא היה כל כך עסוק שבדרך כלל השבועות עברו בלי שהוא יכול היה בימי חול לגשת לבית הכנסת, אבל בשבת הלכו לבית הכנסת, וגם אני אחרי גיל מסוים התחלתי ללכת. אתה זוכר איזשהו חג באופן מיוחד? איך היה נהוג במשפחתכם לחגוג? החגים היו משהו מיוחד. קודם כל, הגיעו בדרך כלל מהמשפחה אנשים שהוזמנו על ידי ההורים שלי. היה במיוחד, אני זוכר במיוחד איזה דוד זקן, מעין דוד של אבא שלי, שהתאלמן מזמן, והוא בא בגיל מבוגר להתארח אצלנו גם בפסח, גם בסוכות. נוסף לזה הייתה משפחה שהייתה היינו מאוד מיודדים, משפחת דהס, שגרו גם הם ברוטרדם, והם לעתים קרובות באו להתארח אצלנו גם לסדר, גם בסוכה. הבן שלהם, שגר היום לא רחוק מפה, 10 דקות ברגל אולי, שהיה חבר טוב של האח הגדול שלי, הם באותו גיל, הבן שלהם היה בברית שלי, והוא כמעט כל חג וכמעט כל שבת היה אצלנו. ולא רק הבן שלהם, אלא גם אחיין שלהם, זאת אומרת הדודן של הדהס הזה, שגם הוא בא לעתים קרובות. אותו אני זוכר עוד שהוא היה מגויס ב-39 כשהיה גיוס כללי של הצבא ההולנדי, והוא קיבל חופשה לשבת והוא בא לבקר אצלנו במדים. זה עשה רושם עצום עליי. אתה יכול לתאר למשל את השבת, יום שישי בערב בבית, מה עשיתם? יום שישי בערב, ואנחנו בדרך כלל אני הייתי קטן מדי בשביל ללכת בערב לבית הכנסת, שהיה רחוק. הייתי בבית עם אמא, בדרך כלל גם עם האח שלי צבי, שהיינו הרי פחות או יותר באותו גיל. אמא הייתה מתפללת והייתה שרה את לך דודי במנגינה מיוחדת. אתה זוכר? אתה יכול לשיר? את המנגינה? אני לא זוכר. לא. אני לא זוכר, אבל אני שמעתי אותה מאז פעם אחת בלבד, בפי אדם שנולד בפולניה דווקא, והוא התפלל פעם אחת כשהיה לו יום זיכרון בליל שבת, והוא פתאום אני שמעתי את אותה מנגינה. זאת אומרת שהמנגינה לא הייתה מקומית. היא הייתה מאוד פשוטה, זה אני זוכר, אבל אני לא זוכר את המנגינה עצמה. והיא הייתה כמובן גם לפני זה, היא הייתה כבר מציעה את השולחן עם כלים יפים. אחר כך אבא היה חוזר הביתה והיה מברך אותנו לפני הקידוש והישר שלום עליכם. ואומר את אשת חיל, היה עושה קידוש, ואחר כך אכלנו ושרנו גם
שירי שבת, מזמורי שבת. בחורף, בקיץ, היה כל כך מאוחר, כי היה, רוב השנים היה שעון קיץ, ובכלל, גם בלי שעון קיץ, בקיץ צאת הכוכבים הוא מאוחר מאוד בהולנד. יש תקופת דמדומים ארוכה מאוד. ואז התפללו מאוחר, אז כדי שהילדים הקטנים כמונו ייכנסו למיטה בשעה מתקבלת על הדעת, אז ויתרו על השירה. בשבת בבוקר אבא היה כמובן הולך לבית הכנסת, אלא אם כן, צלצלו אליו או מבית החולים או אחד הפציינטים שלו, ואז אם המצב היה חמור, הוא היה חייב לנסוע, היה מזמין טקסי ונסע. הבעיה הייתה לחזור. ואני זוכר מקרה אחד שבשנות ה-50, שאבא אז כבר היה מעל גיל 60, זה היה בשנה האחרונה, נדמה לי שהוא היה בבית החולים, והוא היה אז בן 64. וקראו לו לאיזה פרוור של רוטרדם. הוא לקח טקסי, הנסיעה לקחה חצי שעה, ואחר כך הוא היה צריך לחזור ברגל. הוא לא חזר ברגל, הוא הלך שעה ונכנס אצל מישהו שהוא הכיר, נדמה לי שזה היה רופא אחר, לא יהודי, נתן לו לנוח ולשתות משהו, אחר כך הוא המשיך את דרכו לרופא יהודי שגר בצפון העיר, ושם הוא נשאר עד מוצאי שבת, אבל לא ראינו אותו כל היום. הדברים האלה קרו לעתים קרובות אצלנו. אנחנו גם למדנו מגיל צעיר שמחובתנו לענות לטלפון בשבת. אם הגברת הגויה שטיפלה בילדים לא נמצאת, אז עלינו היה לענות לטלפון, אם אבא בעצמו לא היה. אתה יכול לתאר את בית הכנסת? מה היה שמו? איפה הוא היה ממוקם? בית הכנסת היה בית הכנסת המרכזי שהיה אז ברוטרדם. אני במקרה היום ראיתי שהוא נבנה ב-1891. זה היה בית כנסת די גדול, במרכז העיר, ברחוב לא חשוב, רחוב צדדי. אני בקושי זוכר שעמדנו די בצד שמאל, די אחורה, וזה לא היה בית הכנסת שאבא שלי בעצמו, שנולד בעצמו כבר ברוטרדם, גדל בו. בית הכנסת השני שהוא גדל בו היה בית הכנסת המרכזי של רוטרדם עד 1891. הוא היה באזור הנמל, ואזור הנמל נעזב על ידי היהודים פחות או יותר במשך הזמן. חוץ מזה היה גם גידול גדול באוכלוסייה היהודית יחד עם כל האוכלוסייה ברוטרדם, ולכן היה צורך לבנות בית כנסת אחר. בית הכנסת ההוא הישן היה כנראה בית כנסת יפה מאוד. הוא נבנה כמו בית הכנסת הפורטוגזי באמסטרדם על ידי אדריכל לא יהודי, שהכניס הרבה מאוד אור לבניין ונתן לו אפילו איזה מין מגדל קטן עם שעון. יכול להיות שאני אמצא אחר כך את הצילום של זה. יש לי צילום כאן של בית הכנסת. ושם הסבא שלי, אבא של אבא שלי, היה חזן. אינני יודע לכמה זמן, אבל לכמה שנים טובות. עד 1905, זה אני יכול להגיד בבירור ובביטחון. הוא לא הרוויח הרבה כסף מזה. אומרים שהוא היה חזן מצוין. מה היה שמו? שמו היה סלומון אלזס. ואומרים שהוא היה חזן מצוין, אבל כאמור, המשכורת הייתה נמוכה. כל המשכורות של פקידי הקהילה היו נמוכות מאוד. ועד כדי כך שמספרים על אחד שהיה
ממונה בעצם על הלוויות, שהיה אומר שם קדיש אם המשפחה לא ידעה להגיד קדיש או דברים כאלה, והיה מסדר את ההלוויות. היה בא בבוקר למשרדי הקהילה והיה שואל, מישהו נפטר הלילה? ואמרו לו, לא, ברוך השם, הוא אמר, אבל זה רע. והסבא שלי השלים את המשכורת על ידי עבודה חלקית אצל חבר בבורסה באותו דם, שנקרא היום ספוט מרקט המפורסם, שזה הגדול בסוגו בעולם, אומרים. וככה הוא השלים את הפרנסה שלו עד 1905. ב-1905 נפטר או יצא לפנסיה, אינני יודע, החזן של בית הכנסת הגדול, המרכזי. ומהדין היה שהסבא שלי יתמנה במקומו. אבל הדבר לא קרה, משום שבאותו זמן היו רדיפות יהודים ופוגרומים בפולניה, במערב רוסיה. והייתה משפחה אחת שרצו לקבל אותה, אבי המשפחה ידע חזנות, אז מינו אותו. זה היה יותר זול מאשר להחזיק את המשפחה חינם. והסבא שלי מאוד נעלב והלך לממונה עליו שם בבורסה, סיפר לו את הסיפור, והוא אמר, תראה, אני חושב שאני אפסיק לעבוד כאן עוד שנה, שנתיים, אני רוצה שאתה תהיה במקומי. וככה הוא התחיל לעבוד כל היום בבורסה. הוא התפטר מהחזנות. ואני חושב שקהילת רוטרדם הפסידה משהו מזה, כי מהניירות שהוא השאיר התברר שהוא היה תלמיד חכם מובהק, רב מהארץ ששרת בהאג בתור רב, הסתכל על הניירות האלה אצל אח שלי ואמר שזה יוצא מן הכלל, מחקרים שהוא עשה ודרשות שהוא הכין. ובסך הכל הוא לא יכול היה לחיות ממה שהוא באמת רצה לעסוק בו, וזה היה לימודי יהדות. המזל היה שהוא הלך ושהיה לו מקום מוכן בעצם בבורסה. הוא הרוויח שם הרבה יותר, וזה מה שאפשר לאבא ללכת לאוניברסיטה וללמוד רפואה. ברשותך, נחזור לשנות ילדותך המוקדמות. בבקשה. מי היו החברים שלך? היו לי מעט מאוד חברים בהתחלה, כי משום מה ההורים שלי לא שלחו אותי אף פעם לגן ילדים. לא לגן ילדים כללי, כי הייתי קטן מדי והייתי שם לומד את דרכי הגויים. ולא לגן ילדים יהודי. אינני יודע מה הסיבה, אין לי מושג. אז באותה תקופה היה לי חבר אחד שהיה גר, ואותו חבר נשאר לי עד שהוא בעצמו כנראה נתפס על ידי הגרמנים עם משפחתו. הוא היה גר בסביבה ושמו היה ארנות. הוא היה בן גילי, ואנחנו הכרנו נדמה לי בגיל 5 בערך. עשינו הכרה, והוא בא הרבה לשחק איתי. נוסף לזה הייתה איזו ילדה שהייתה קשורה לאותה משפחת דהס, שלפעמים באה לשחק. כמובן היו האחים והאחיות שלי, כנראה שהיו גם כמה ילדים גויים בסביבה שמדי פעם שיחקתי איתם, כי יש לי איזה שהם זיכרונות מהם, אבל אני לא יכול להגיד שזה עשה רושם עליי, אני יודע מה. אתה זוכר באיזה משחקים שיחקתם? לא בדיוק. אנחנו שיחקנו דברים שכל הילדים משחקים בהם, ג'ולות, תופסת, מחבואים, דברים כאלה. גם
בנייה של אבנים, קוביות וכולו, וזהו. זה פחות או יותר. אני זוכר שבבית, בחנוכה, זה היה פולחן פשוט בחנוכה, לפחות פעם אחת באותו שבוע, לשחק איזשהו משחק מטופש, שזרקת קוביות והיית צריך ללכת, והיית צריך להגיע לסוף הלוח, וזה היה משחק בלי סוף, משום שמי שלא זרק בדיוק בסוף, בדיוק את המספר שהוא היה צריך בשביל להגיע לסוף, הוא היה צריך לחזור. והיו גם כל מיני מכשולים בדרך. זהו, זה בערך המשחקים שאני זוכר. היו גם הצגות של האחים שלי, קצת. והיו טיולים, הרבה טיולים ברגל. לאן? היה פארק בערך 20 דקות הליכה מהבית שלנו. פארק ליד הנהר, ליד הנמל. היה לו שם? עד היום הזה הוא קיים. היה לו שם? כן, הט פארק, זאת אומרת הפארק, זהו. כל רוטרדם דיברה על זה, בצורה כזאת. היו גם טיולים לגן החיות. אני זוכר אפילו שהלכנו קודם לגן חיות אחר, גן החיות הישן, שהיה קרוב לבית ששם גדל אבא שלי. ואני זוכר את הענפות שם בעצים על יד גן החיות, ששם הייתה גם תעלה. והיו שם ענפות גדולות, אפורות, שעמדו על רגל אחד ככה בתוך המים. זהו בערך. אתה זוכר חופשות מחוץ לרוטרדם? כן, אני זוכר שלוש פעמים שוויצרים. כשהייתי בן 3, היינו באנגלברג, ושם קרה לי העניין הזה עם האורז שהכנסתי את היד שלי מתוכו. מתוך כעס, אגב, שזה היה אורז, אני לא אהבתי אורז, במיוחד לא אורז שהם נתנו. ושנה אחרי זה, אני לא זוכר איפה שהיינו, השנה השלישית, זה היה בקיץ של 39, היינו באינטרלאק, אם אני זוכר טוב. החגיגה הגדולה הייתה בין היתר שהגענו, נסענו ברכבת והגענו לבאזל, ואז היה כבר ערב, ואז היה שם מלון קבוע ששם תמיד ירדנו, וזה היה מול התחנה, ובלילה התעוררת מהצפצופים של הקטרים, היו אז קטרי איך קוראים לזה? קטרי פחם, בדיוק. והצפצוף של הקטרים האלה היה גבוה. וזה היה חגיגה שלמה להתעורר לכל הדברים האלה. אנחנו נעצור כאן ונמשיך בקלטת מספר 2.